שלום, אני שיר מערוץ היוטיוב שיר לוי, ואני כאן היום במסעדת הודו הקטנה הבאר שבעית לבדוק מה יש להם להציע לטבעונים שאוהבים אוכל הודי. אני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק ואתם מוזמנים להצטרף. יאללה בואו. בהודו הקטנה, ונתחיל מהדבר הכי חשוב. היה מאוד מאוד טעים. מדובר באוכל הודי, אבל אוכל הודי שמותאם לחך הישראלי. הטעמים לא עזים מדי, וזה לא חריף מדי, וזה יתרון מצד אחד. מצד שני, אם הייתם בהודו, יכול להיות שתתגעגעו קצת לאוכל האותנטי יותר. המנות האהובות עלינו ללא ספק היו הצ'אנה מסאלה, שזה תבשיל חומוסים על בסיס רוטב עגבניות עם טעמים הודים לצד אורז לבן, והסמוסה, שזה כיסון ממולא בתפוח אדמה עם רוטב צ'אטני מעל, שזה רוטב כוסברה. מאוד מאוד טעים, מאוד מאוד מומלץ. המסעדה מאוד ידידותית לטבעונים, מסומן בתפריט מה טבעוני ומה אפשר להפוך למנה טבעונית, אבל כן חסר לנו פה תחליפים לחלב כמו חלב אורז או חלב שקדים או חלב סויה, שיכולו לתת לנו אופציה גם ליהנות מהצ'אי או מהלאסי, שאלה מנות הודיות נהדרות שהיה לנו קצת חבל שלא יכלנו לטעום כי לא היה אופציה לטבעונים. בסך הכל אנחנו בוודאות נחזור לפה, אפשר למצוא את כל הפרטים באתר שלנו בויגן פרנדלי, וזהו, אנחנו מקווים שנהנתם, נתראה בסרטון הבא. Namaste.